כולם, היום עשיתי טרייד וקיבלתי דיוויין. קיבלתי מחבר. רגע, אני הולך עד למעלה. יש לי דיוויין עד למעלה, תראו. הנה, יש לי את אלה. קיבלתי אותם מחבר. אני לא יכול לשים, אני לא יודע למה. בגלל מבינים. אני אעשה סרטון ואני אכיר לכם. אני אעשה גם אולי סרטון עם המורה שלי, אולי מחר, נשחק איתה. אני אעשה סרטון אם אתם רוצים זה תענו להוסיף אותי. הנה השם שלי, רגע, זה השם שלי. אם כזה אתם לא יודעים מה השם, אז תבדקו בסרטונים שלי, אני מראה את השם, תבדקו את השם. אני ב3. שאני לוחץ, הנה זה השם שלי. מישהו רוצה להוסיף אותי? מיני כזה, אני לא יודע. איך מיני רובקס. אני צריך טוב, אם אני הולך לעשות לו, אוקיי, ביי.